אחת העצות היסודיות שרבי נחמן מברסלב ותלמידו רבי נתן מרבים לחזק אותנו, ללמד אותנו, לדבר על זה, זה לעשות מחאה כנגד מציאות הרע שיש בתוכנו. פירוש הדבר, אדם יש לו איזה מידה לא טובה, הוא כעסן, או יש לו איזה תאווה, לא, מטריד אותו, לא עוזב אותו. אומר רבנו, תעשה מחאה לפני הקדוש ברוך הוא. מה זה המחאה? תגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה את זה. הרבה פעמים מתעוררת השאלה, אנחנו נגיד שאני לא רוצה את זה? איך אמר לי מישהו לפני כמה שנים? אמר לי, אני מפחד להגיד שאני לא רוצה את זה. אמרתי לו, למה אתה מפחד? הוא אומר, אני מפחד שיתבעו אותי עוד תביעה. אחד שאני, קודם כל המציאות שאני כן רוצה את זה. דבר נוסף, יגידו גם שקרן שאתה אומר שאתה לא רוצה את זה. אז הוא יקשה קושייה על עצם ההצעה הזאת, לכאורה, הוא צודק בקושייה שלו. לכאורה זה שאלה באמת, שאלה אמיתית. אומר רבי נתן, בספר ליקוטי הלכות, אומר יסוד מאוד גדול בדבר הזה. כשאנחנו עושים מחאה, כאשר אדם כועס, אדם יש לו איזה תאווה שמבלבלת אותו, או מידה אחרת, לא משנה. הרי האדם עושה מחאה כנגד דבר שקיים לו בלב, רצון שקיים לו בלב. איך אני יכול להגיד לקדוש ברוך הוא שאני לא רוצה דבר שאני כן רוצה בלב? אני באותו רגע מרגיש שאני רוצה את זה, ואני אומר לקדוש ברוך הוא שאני לא רוצה את זה. אומר רבי נתן יסוד מאוד גדול בדבר הזה. כשאתה אומר שאתה לא רוצה את הדבר הזה, מאיפה אתה אומר את זה? למה אתה אומר את זה? אתה אומר את זה מכוח ואור הנשמה האלוקית שבתוכנו. הנשמה האלוקית שבתוכנו היא נמצאת במחשבות שלנו, בחוכמה שלנו, במוח שלנו. המלחמה של התיקון שלנו זה מה יהיה בלב. כשאנחנו אומרים שאנחנו לא רוצים מידה לא טובה, כשאנחנו אומרים שאנחנו לא רוצים איזה תאווה, מה הכוונה? הדיבור הזה נמשך מכוח הנשמה האלוקית שמירה לנו במחשבה, בהבנה שלנו. הלב כרגע עדיין רחוק מהמחשבה הזאת, רחוק מהמקום הזה. אומר רבי נתן יסוד מאוד גדול, מה מועיל שאדם רוצה לאכול עכשיו איזה עוגת קצפת, הוא חולם עליה בלילה, הוא קם בבוקר, הוא רואה עוגות יורדות מולו מול העיניים, ואדם אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה עוגה. מה זה מועיל? אומר רבי נתן דבר גדול מאוד, הדיבור הזה נמשך מאור הנשמה האלוקית שכרגע היא רק במחשבות שלנו, במוח שלנו. הלב כן רוצה עוגה. כשאנחנו אומרים אני לא רוצה עוגה, התחלנו לדחות, אנחנו מתחילים לדחות לאט לאט את הרצון שבתוך הלב. זה בעצם מלחמה על הרגשות והרצונות שבתוך הלב שלנו. אומר רבי נתן, כל פעם שאתה אומר אני לא רוצה את העוגת קצפת הזאת, כי אין לה הכשר, זה הבעיה, ככה אין בעיה, אפשר לאכול עוגות, אדרבה, זה טוב לאכול עוגות קצפת, יש אומרים שזה אפילו בריא, אבל אם אין לה הכשר, תגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה את העוגה הזאת, אני לא רוצה. אומר רבי נתן, כל פעם שאנחנו אומרים אני לא רוצה את הרע, אני לא רוצה את התאווה, אני לא רוצה את המידה הרעה, לא נפטרת מזה, אבל מה קרה? קצת התחלת להרחיק את זה מהלב. מ-100% ירד ל-98%. עוד פעם, עוד קצת ירד. עוד פעם, זה עוד קצת ירד. אומר רבי נתן, אם אדם יהיה עקשן וחזק ומתמיד במחשבה ובאמירה, אני לא רוצה את הרע, אומר רבי נתן, יבוא שלב ויבוא רגע, אדם יקום בבוקר ויראה שאין לו את מציאות הרע. בעצמנו נתפלא, איך דחינו את זה? איך הוצאנו את התאווה? איך הוצאנו את המידה הרעה מתוכנו? איך זה קרה? אומר רבי נתן, על זה שהיית עקשן בלהגיד אני לא רוצה את זה. אני רוצה לספר משהו, אנשים סיפרו לי שראו ניסים גלויים בדבר הזה. הם אמרו לי, אם זה היה בעניין של סמים, בתאוות, במידות, היו חזקים ועקשנים מאוד בדעתם להגיד את הלא רוצה, הוא אומר, אני לא רוצה, ובאותו רגע אני מרגיש שזה בוער בתוכי, הוא אומר, אבל הייתי עקשן בזה, בכוח רבנו, בכוח רבי נתן, הדיבורים האלה, הוא אומר, היינו עקשנים בדבר הזה, הוא אומר, עברו ימים, חודשים ושנים, פתאום קמנו בבוקר והדבר הזה נעלם איתנו לגמרי, עד כדי כך שאנשים התפלו, איך זה עזב אותנו? כל זה בא מכוח האמירה, שאני לא רוצה, זה סוד המחאה. אדם אומר, אני לא רוצה את זה, צריך לדעת, אתה לא מרגיש את זה באותו רגע, אבל תדע לך, הארת אור מהנשמה האלוקית שמתחיל לדחות את הרע מתוך הלב. עוד פעם ועוד פעם, עד שבסוף אדם זוכה לתקן את זה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.